טוב, אז היו מאז שלמדתי לכם את ההודעה, כאילו, זה שאני מוכרת, בינתיים אף אחד לא ראה את זה כל כך, אבל קניתי 4 כאלה, כאילו, סתם רציתי לבדוק ראשוני, כאילו, מישהו באמת יקנה את זה או משהו כזה, לא יודעת, סתם. אז בינתיים עשיתי דוכן אחד, שקנו אחד כחול, לב, ואחד אחר כזה, איך קוראים לזה? כמובן מחר אני הולכת שוב לקנות, והולכת לקנות עוד הרבה ממש, כאילו, זה סתם מהראשון. כאילו, קניתי 4 מזה, 4 מזה. אני הולכת לקנות, למלא אותו פה, כזה. ובגלל שגם קצת נגעו בזה, ולא הכל בתקין, אז בואו לראות מה לקחתי מהחנות שלי. טוב, זה הכל תקין, כאילו אפשר לשמור את זה, וגם יש לי את כולם, אז אני לא צריכה. מהלב נידו גם הכל תקין, וגם יש לי. גם מזה יש לי הכל, אבל את זה פתחו, כאילו, עשו חזק וזה נלחץ ונפתח. וגם את זה. למרות ששניהם יש לי, אבל אני לא מוכרת לכם את זה פתוח, סליחה. אבל מאוד מאוד נעים. נפתח גם את זה. אחד לא רע. אחד לא רע. הנה, אז זה המצב הראשוני בינתיים. אבל זה נעים בטירוף. כולכם מכירים את זה. כאילו, אני מאמינה שרובכם מכירים את זה. וכאילו... אז יש אותה, איך קוראים לזה? בסרטון הקודם אין תגובות, אז אי אפשר להגיב. אז אם אתם רוצים תגיבו על הסרטון הזה, או על הסרטון הקודם, כאילו לפני מה שהעליתי. אם אתם רוצים להזמין או משהו, יש מי ששלוחים לרוב בני ברק. אז אולי, כאילו, אני מקווה שזה יגדל בקרוב, אבל רוב בני ברק יש משלוחים. ואולי יגיע גזר נידו, ואולי גם, נראה לי רוב הסיכויים שיהיה. הכדור מים הענקי הזה, וגם כדור ג'ל, והוא הולך להיות רק ב5 שקל, כן, כולם מוכרים לכם אותם ב8 וזה. אז אם אתם רוצים סרטון מחירים גם, אז תכתבו לי, וגם הולך להיות קרן, ושווה ממש, אז תעקבו ותראו. כדאי לכם, ותחכו למחר, כי הולך להיות הוצאות שוות בטירוף. ביי יוש!